שבת שלום עם ישראל, שבת שלום מבורך, ערב פרשת קורח. יצאתי עכשיו מהעיר הקדושה קריית אונו, ראיתי את כל הכיכרות עם דגלי הגאווה בכל הכיכרות, ברחובות, בשדרות. כאילו אתה אומר בונה, אבל מה? ואז אתה אומר בונה, רגע, איך אני אקשר את זה לפרשת השבוע? איך אני אקשר את זה לפרשת השבוע? אומר, אבל גאווה, התנשאות, מתנשאים, גאוותנים, גאווה, ועוד במה? ועל מי? על קהל השם. ואתה אומר, וואלה, פרשת שבוע, ומדוע תתנשאו על קהל השם? אומר קורח, מדוע תתנשאו? אומר לו השם, בוא אני אראה לך מה זה להתנסות. פתחה האדמה את פיה, ועשיר כקורח אומרים, קורח וכל עדתו, כספו וזהבו ירדו חיים שאולה, ונסגרה עליהם האדמה. ככה אני אומר לכם, למי שתולה את הדגלים האלה בכיכרות, בגאווה ובהתנשאות על קהל השם, תראו מה העתיד שלכם. לא מאחל לכם חס וחלילה להיבלע באדמה, אבל הגאוותנות שלכם ומה שאתם עושים בכיכרות בעיר הקדושה קריית אונו, העתיד הקדוש ברוך הוא בעזרת השם להוריד את זה חיים שעולה את הגאווה הזאת חס וחלילה, ולא אתכם שתחזרו בתשובה. אבל אנחנו רואים בפרשת שבוע הזאתי איך כתוב, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, ונעצרה התורה, לא הגדירה מי הבן, אבא מי אבא. למה נעצרו? אנחנו יודעים מה בן של מי היה לוי, ואנחנו רואים איך התורה הסתירה את זה. למה? לא נועים פדיחה כזאת. קורח בן יצהר בן קהת בן לוי בן יעקב, הבן של יעקב עושה דבר כזה? אוי ואבוי, להתנסות על משה רבנו, על התורה הקדושה, על הנבואה, על המציאות של החיים. נעצרה התורה, אמרה פה אני לא מזכיר את יעקב. מעשה בבן של פרקליטה רצינית ביותר במדינת ישראל, שנתפס עם אפוד, גונב אפוד. הביאו אותו מול השופט, ושם רצו להסתיר את השם שלו, שלא ידעו חס וחלילה הבן של מי זה. אוי ואבוי, אתה גונב אפוד? מסתירים את זה מהשופט. הוא עלה למשפט והסתירו שלא יהיה פדיחה. לא, שהוא ישפטו לעצמו, מה הקשר? לא, שלא ידעו מי, שלא ידעו מי עשה את הפדיחה הזאתי. ככה התורה להבדיל אלף אלפי הבדלות מסתירה את יעקב, ואלה לא מסתירים כלום, מתגאים גם בבן של הגנב, בבן של הגנב, ואלה מתגאים בכיכרות. במה אתם מתגאים? על קהל השם, על התורה, על המצוות, על הלא תגנוב, על משכב זכר. מה חשבתם, שלא יהיה לזה סוף וקט? מה חשבתם, שתצעדו בתל אביב או בירושלים לעד ולעולמי עד ולא יהיה לזה קט? יהיה לזה קט מאת האלוהים. למה התנשאות וגאווה ודגלים בכיכרות?